נחשים, בבקשה. הם מדורגים במקום הראשון כגורמים לחרדות ופוביות, למרות זאת יש אנשים שמגדלים אותם כחיות מחמד. הנה למשל דוידי וחיות אחרות. שלום דוידי. אהלן. אהלן. מה קורה? הרבה עוול עושים להם. הרבה עוול. אני באתי לנסות להפריח אותו היום. אתה יודע כמה ניסו לפניך? תשמע. עזוב, אתה רוצה שאנחנו נהיה בדקויות. נחש, אי אפשר להיות איתו בדקויות. טוב. אתה רואה נחש? אז בוא נפתח את קופסת התכשיטים המהממת שהבאתי. כן. איפה רואים את זה? רואים את זה? ככה, תכף יכוונו את זה. תראה איזה שני תכשיטים מדהימים. הם קטנטנים. אלה קרחני תירס. נחש... קרחני תירס? קרחני תירס. מי הוא קרחן? זה שעושה קרחנה? רגע. הקרחן הוא דווקא, רגע, אתה תקבל את דקלון. דקלון. דקלון הגיע אליי דקיק, חשבנו שלא ישרוד. שם מעולה, דקלון. ואת תקבלי את גנדי. רגע, איך קוראים לו? גנדי. גנדי. הם גנדי הגיע נוהגים להקיש את נקודה הפעם? במצח. אם הוא נגיד מגיש טלוויזיה? לא ינשך, אל תדאג. לא ינשך? לא, תהיה טבעי איתו. הקרחן כי הוא נחרך. הוא נחרך. דווקא הקרחן זה אחד הנחשים הכי מפורסמים בעולם. היוונים והרומים, הוא היה... היה לו קשר אומלל קטן. כן. הוא היה... הנה, גם עליי. הנחש של אל הרפואה של היוונים והרומים. הם גידלו אותו, הפיצו אותו בכל העולם. מה אוכל זה? זה אוכל, יש לו עכשיו בבטן, בדיוק איפה שאתה נוגע, ולד של עכבר. ולד של עכבר. כן. מה זה זה? איך? ולד של עכבר, שזה עכבר בין שבועיים בערך. ומאיפה הוא קיבל את הוולד שלו, מותר לשאול? מחוות העכברים שלי. הבנתי. זאת אומרת, עכבר נולד... אין מה לעשות, החבר'ה האלה אוכלים עכברים, ואנחנו... שמע, הוא אני לא לא יכול יכולה להגיד לחיות לך על את זה, במבה כמו אבל... כל החיות בספארי? לא. אני לא יודעת איך להגיד לך את זה, אבל הם קצת מסריחים. הם קצת מצליחים, נכון. כי הם עשו קקי בדרך. אוי, באמת. די, נו, אל תהיו מגעילים. די, נו, אתה אל תהיה מגעיל. מה אתה מביא לנו עכשיו נחשים מסריחים? תשמעו, החיות האלה, תראו איזה פט נהדר זה, מאוד מאוד נחמדות, אתם רואים, לא נושכים, קרחן תירס מה זה מאוד מאוד נחמדות? נחש למתחילים. יש מחזירות אהבה? זאת שאלה שהרבה פעמים שואלים אותי. הוא לא מחזיר אהבה, אבל אני חייב להגיד לכם שאני מגדל נחשים מגיל מאוד צעיר, כילד. סיפור קטן, כשהבאתי את הנחש הראשון הביתה, אמא שלי קצת הזדעזעה. מעניין למה? כשהתגייסתי ונאלצתי למסור את הנחשים, היא התחננה שאני אשאיר אחד לפחות בבית, בבקשה תשאיר. אני לא מבינה, אתה לא יכול להיות ילד רגיל ולבקש כלב? תשמעי, זה נזר הבריאה, זה המכונה הכי מופלאה שהטבע בנה. יש אותם בכל תנאי מזג אוויר, בכל היבשות למעט אנטארקטיקה. 100 מיליון שנה הם חיים על כדור הארץ. אין בסקוטלנד. מה? בסקוטלנד אין. אמרתי יבשות, לא מדינות, אבל אני בטוח שגם בסקוטלנד יש נחשים. לא, יש איזה סיפור שאין, בגלל המגנטיות שלה, זה... לא מכיר. מה קשור מגנטיות לנחשים? קשור. משפיע? חיה מדהימה. נחזיר את החבר'ה האלה, כי הבאתי לכם הפתעה. כן. עוד הפתעה? כן. מבטיחים לו לצחוק על התיק אבל? אנחנו לא מבטיחים שום דבר. לא יודע. זה, חיפשתי משהו שיהיה ידידותי, שאנשים, אתם יודעים, לא ייכנסו לחרדות מהעניין הזה. אבל פה יש גוזלים. גוזלים? הם נקראים גוזלים כי הם בוקעים מהביצה. זה, אגב, כשעוברות השנים, התמונה הזאת נהיית הפוכה, נכון? מה זה אומר? האפרוח נמצא בפנים והם נמצאים בחוץ. למה אתה... טוב. איך הם מפרקים אותם? פה יש 15 גוזלים של קרחני תירס שבקעו אצלי בבית. מדהימים, נחמדים. לא, אל תשתגע, אל תשתגע. אוכלים לאט לאט. כלומר... אבל סליחה, בן אדם שרוצה לגדל את זה בבית נגיד. כן. ונגיד זה בורח לו וזה מפחיד את כל השכונה, מה הוא עושה? א', ב', מאיפה יש לו ולדות של עכברים להאכיל אותם? אתה נכנס פה א', אפשר לקנות, תגגל ולדות עכברים, יש היום חבר'ה שמוכרים, אין שום בעיה. מרגילים אותם לאכול אותם גם קפואים ולא חיים. הנה, אומה באה לבדוק, מותק. אומה זה הכלבה לא מת על זה שמחזיקים אותו. הכי סבלנית וסובלנית כלפי בעלי חיים ובני אדם. אתם צריכים לראות את הקשישים שלי. אני מסתובב בקרב קשישים ומפגיש אותם עם בעלי חיים. דרך אגב, הם מסתכלים עליי, חבר'ה. אני אוהב אתכם. הרייטינג שלכם בקרב האוכלוסייה מעל גיל 70 עלתה פלאים הבוקר הזה. כשאתה רואה זקנה בת 70
מחזיקה נחש כזה, וליבה מתרחב, והיא מתגברת על הפחד הקמאי, והיא נפתחת, והיא מעיזה. אתה מבין את הכוח שיש בחיה הזאת. עכשיו, שאלת אותי אם הם מביעים, אם יש בהם רגש. הם כותבים שירה. לא, אבל הם מכירים. כלומר, הם מתרגלים לריח, הם יודעים לפחד פחות ממני מאשר מכם. הם מתרגלים לאכול מהיד שלי, שזה דבר מדהים. אני עשיתי איזשהו תחקירון קטן וניסיתי לבדוק למה הנחש הוא כל כך מאיים ומפחיד. הרי היחס לנחשים הוא אמביוולנטי לאורך ההיסטוריה של האנושות. מצד אחד, מפחדים, נגעלים, בורחים, בלה בלה בלה. מצד שני, סמל הרפואה, כמה יחידות צבאיות בצבא שלנו יש קרויות על שם נחשים, שאני מניח שהתכוונו, אני יוצא יחידה כזאת, אני מניח שהם התכוונו לתעוזה, לתחכום, לקטלניות אולי. למה ככה מתייחסים לחבר'ה החמודים האלה? כי כשהם באים לך ברע, זה ממש ברע. לא, תשמעו, אז כשאתה כן, פוגש זה את נכון. הממבה בתוך המיטה... אבל לא לשכוח, חבר'ה, 20% מהנחשים בעולם הם ארסיים. כל השאר לא מסוכנים לנו. לגמרי לא. וגם לחטוף נשיכה מנחש זה פחות מסריטה של חתול אם הוא לא ארסי. זה, אני חוטף כל היום כשכל אחד יהיה כתוב אם הוא ארסי או לא, נכון. ובשלוש שפות אם אפשר. אז לכן אני הבאתי תמונה, אם אפשר יהיה להעלות עליה, להעלות אותה, תמונה של צפה. כן. זה היחיד, הארסי היחיד. רק את זה, חבר'ה. מה, אין בארץ יפה? אם אתם גרים צפונית לנגב הצפוני ודרומית לחרמון, זה הנחש המסוכן היחיד שתפגשו בו באזור ביתכם. אתה תשוב לך עם חיות אחרות ותשבור כמה, תנפץ כמה מיתוסים לגביהם, אתה תחזור גם את אומה, בסדר? אומה תמיד איתי. אנחנו אוהבים אותה. כל יום, אני חושב לאמץ אותה. היא שלו. אותה לא, אבל אני אדאג לך לכמוה. מעניין. דוד, תודה רבה.